השנה, מאי 2002, הפיקניק הראשון שלי בקיאנטי עם חברים, פול ירוק טרי, חתיכת לחם לבן, יבש לגמרי, חתיכת פקורינו, אמרו לי תעשי סנדוויץ' וזה הפיקניק שאנחנו עושים בטוסקנה, ככה זה נראה. הוצאתי את הפולים מהתרמיל, אמרתי להם תשמעו אבל זה נורא, כאילו זה לא יבש, כאילו זה מה שאנחנו אוכלים בפרימוורה, פול טרי ירוק, טריחי, טריחי הם אמרו לי, טריחי איזה ריח מהמם יש לו, איזה ריח של טריות, באמת מהתרמיל הזה עוד מריחים את השדה, הגבינה הזאת היא מאוד מאוד מיושנת, הגבינת פקורינו, הלחם הלבן של האיכרים, זה הפיקניק. עם השנים נהיה לי הרבה יותר טעים, הטעם החדש הזה, כי אני פתאום הרגשתי בפה את האביב. פתאום טעמתי עונה, ולא טעמתי שלושה מרכיבים יבשים. הייתי צריכה זמן להתרגל לזה, אני מודה. בינתיים, התפתחנו עם הפיקניקים, אין לנו צידניות, יש לנו סלי קש, יש לנו מפות, לא מפלסטיק, מפות, כן, אני מגייצת, מחבסת, מגייצת, אבל זה נותן לנו פיקניק שיק. שאני חושבת שום בופה לא יכול להחליף את זה, שום ארוחת צהריים של ראשון המשפחה האיטלקית המסורתית שיושבת עם הטורדלי שלהם על רגו, כל הדברים האלה נעלמים כשאנחנו מגיעים לאביב, אבל בכל זאת אנחנו לא מוותרים על ה-look and feel. מה יש לנו בסלסלות הפיקניק שעושה אותן כל כך כל כך שיקיות? באמת אין דברים מאוד מאוד מיוחדים. יש לנו סלט פסטה, אבל אנחנו אורזים אותו באריזות בצנצנות, ככה שלכל סועד יש את הסלט פסטה שלו. יש לנו גם סלט פול, הטרי הזה שאכלתי עכשיו, סלט פול עם קצת פקורינו, שגירדתי מלמעלה, עם השטו בלסמיקו. יש לנו פה כמובן ג'אבטה כלחתה, ממש ממש קרנצ'ית וטובה, שנבצע אותה עוד מעט. יש לנו פה, תראו איזה יופי, סלט רדיקיו. סלט רדיקיו, תראו איזה יופי של הגשה וגם צבעים מהממים, הסגול עם הלבן של הקפרינו, של גבינת הקפרינו, גבינת האיזים, אם יש פה כל מיני אגוזים מאוד מיוחדים. אצל האיטלקים, הדבר שאני נורא נורא אוהבת, שכמעט ולא משתמשים בחד פעמי, בפלסטיק. אז באמת אנחנו משתמשים בכל מיני סוגי צנצנות למיניהן, פירות, אתם רואים יש לי פה שסק, הגביניות האלה, הפגוטיני האלה שאנחנו אופים ונותנים ככה בצורה כזאת, כל סועד יכול לפתוח ולהוציא פגוטיני של גבינות מוצרלה, אסיאגו, נהדר. וגם הסכום יהיה סכום טוב, סכום ממתכת, שנארוז את זה בצורה יפה, בצורה נעימה, באמת שלכל סועד ירגיש כאילו שהוא במסעדה טובה, הוא לא בזבז את יום ראשון סתם על פיקניק ברחבי הטבע, כי כאילו שזה לא מספיק כל מה שאנחנו רואים פה, לא? גם החך צריך ככה לקבל את מה שמגיע לו, לא רק לעיניים. גם החך צריך לאכול כמו שצריך, ואיטלקים כמובן לא מוותרים אפילו על קמצוץ של שיק ואסתטיקה על השולחן שלהם. גם אם השולחן שלהם הוא יושב על חתיכת דשא כאן מתחת לעצי הזית האלה. אני הולכת על הפסטה. לא צריך סכין. פסטה עם מלנזנה וצנוברים, בזיליקום, גבינה טובה, זיתים שחורים, ואני עוברת לבא בתור. מה שלי? רוצים מרשמים? בואו נעבור למטבח. אהבתי. טראמפ, מה אתה אוכל? אחד הדברים שלא יכולים לחסור אף פעם בפיקניק שיקי וכיפי זה מאפים. מה אנחנו עושים? נהיה אפייה מאוד גדול יחסית לגודל של הבצק.
אני מכניסה אותו בצורה כזאת לתוך תבנית אישית, תבנית אישית. עכשיו אני הולכת להכין את המלית שלי. שתי ביצים, שמנת, היום אני משתמשת בגבינת מוצרלה, טריה, שכבר אני מסננת אותה מהמים שלה, ובגבינת אסיאגו. אסיאגו זה גבינה חצי מיושנת מצפון איטליה. אנחנו נתחיל עם הביצים, שתי ביצים. כמות הביצים וכמות הפנה, השמנת, צריכות להיות זהות. רואה מה הגובה, מה הגובה של, של הביצים, הכמות, ומכניסה בדיוק אותו גובה. שוב, גם את זה אני מקשקשת. והמרכיב הסודי של הדבר הזה הוא אגוז מוסקת. מגרדת אגוז ישירות לתוך, לתוך התערובת הזאת. חצי כפית של מלח, ושוב אני מערבבת את זה. חותכת גם את המוצרלה. ועכשיו באמצעות קאפ אני מתחילה קודם כל להכניס את האסיאגו לתוך הגביניות שלי, לתוך הבצק פסטספוליה שלי. מעל זה אני כמובן אשים את ריבועי המוצרלה שלי. עכשיו אנחנו נשפוך לאט לאט לתוך כל תבנית ותבנית קצת בצק. לקחתי את זה לתנור עכשיו, 20 דקות, 180 מעלות, היינו. עוד דבר שלא יכול לחסור מעולם, לא על השולחן, לא בסלסלת הפיקניק, אפילו לא בבופה שאנחנו עושים. פסטה, אין מה לעשות, האיטלקים אוהבים פסטה, והיא מלווה אותם לכל מקום. אז היום אני אעשה גם סלט פסטה, מאוד מאוד טעים לפיקניק. מה יש לנו? יש לנו פנה ריגטה, פנה. ששתפתי אותם כמובן אחרי שבישלתי אותם במי מלח רותחים. אני מוסיפה עלי בזיליקום טריים, ואנחנו כמעט מוכנים עם הסלט הזה. אנחנו מטבלים בשמן זית בנדיבות, שתי כפות של חומץ בן יין אדום. את החומץ הזה אני מכינה בעצמי. יש לנו מה שנקרא מדרה, יש לנו את הבקטריה המון המון שנים שאנחנו כבר עושים את זה לבד, ובעצם כל שאריות היין שיש לנו אנחנו במשך השנים מוסיפים אחד אחד, כל בקבוק שנשאר ממנו משהו אני מוסיפה לבקבוק אחד גדול שבו אני מגדלת את הבקטריה, וככה אחרי שנה בדרך כלל יש לי חומץ בן יין שאנחנו גידלנו לבד. מערבבת היטב. ורק כשהצנוברים קרים, נתתי להם להצטנן קצת, אני מוסיפה את הצנוברים הכלואים שלי. ומערבבת שוב. יוצא משהו קרוקנטי, מאוד מאוד קראנצ'י, מאוד מאוד טעים. גם את הג'באטה הזאת אני מאוד מאוד להביא לפיקניקים או לקחת סתם החוצה. בואו נראה מה יש לנו. מוצרלה, עגבנייה, פסטו, עלי בזיליקום טריים וכמובן ג'באטה. אני מתחילה להקפיץ מעט את עלי בזיליקום שלי. לא הרבה, לא צריך גם הרבה שמן. עכשיו עם סכין לחם טובה אני בוצעת את הג'באטה לכל אורכה ומשאירה את החלק הזה סגור. על הבסיס אני מורחת צורה נדיבה את הפסטו שלי. אני הולכת לארוז אותה בנייר אלומיניום. אני הולכת להדק אותה טוב טוב בתוך נייר האלומיניום הזה. מהדקת אותה טוב טוב. הסנדוויץ' שלי מהודק יפה יפה,
ובצורה כזאת אני מכניסה את הג'באטה שלי למקרר. כאמור, זה יכול לעמוד גם יום במקרר, אין שום בעיה. כשאני מגיעה לפיקניק, אני פותחת את הג'באטה שלי וחותכת אותה לחתיכות, לפרוסות עבות. תראו מה יצא מהתנור, זה מה שיצא לי מהתנור, המאפים היפהפיים האלה. שילכו איתנו לפיקניק. אנחנו פשוט יכולים להוציא אותם ככה מהתבנית שלהם, אנחנו לא צריכים לקחת את התבנית לפיקניק. איך אנחנו ניקח אותם לפיקניק שלנו? בואו נערוד לנו אותם בצורה יפה, היגיינית. סקטינו, וואלה. סקטינו די קארטה. בגלל זה נורא חשוב שהנייר אפייה יהיה הרבה יותר גדול מהפס הספוליה, מהבצק, ריבוע הבצק שחתך. נערוד את הסקיות האלה. כל המאפים הקטנים שלנו, מאפי הקטינות שלנו. פול ירוק, טרי, גדול, יפה. מה אם לא פול מסמן לנו את בוא אביב? את בעונת הפיקניקים. אז פה בטוסקנה באמת פול ירוק משמש לדבר הכי הכי בסיסי שיש, זה אפילו לא פיקניק. עומדים ברחבי בשדה או בצד הדרכים, איפה שמוצאים את הבנקטו, את הקיוסק הזה, או קיוסק, את הבנקטו שלה, של מי שמוכר פול, העיקרים שיש להם פול, ואוכלים את זה עם גבינת פקורינו כמו שראינו. מה אני אעשה פה היום? מה נעשה לפיקניק שלנו עם הפול הטרי? אני פותחת אותה. מה שנורא נורא מעניין במתכון הזה, אפשר לאכול את זה גם עם קרוסטינו, עוד מעט נראה איך, כשאנחנו לא מושלים את הפול, אוכלים אותו טרי טרי כפי שהוא, עם גבינת פקורינו משתדכת לו מצוין. ומה שיש לי כאן זה פול טרי. אני כמובן אקסטרה ורג'ין אוליב אויל, מלח ומשהו נורא לא חשוב, חומץ בלסמי, ממש טיפות קטנות, לא הרבה, פיל או מה שאנחנו קוראים חוט. אנחנו מערבבים את זה בצורה כזאת ונותנים לזה לנוח מעט. אחרי 10 דקות מה שנעשה זה נבצע לתוכו גבינת פקורינו. יש לי פה גבינת פקורינו מיושנת, ומה שאני עומדת לעשות זה לגרד בקולבת הפחה אדומה, לגרד פקורינו פנימה. עכשיו, כשאנחנו נהיה בפיקניק, אז כמובן אנחנו יודעים, בפיקניק אין לנו בדיוק את התנאים לאכול את זה על קרוסטינו. בפיקניק אנחנו נאכל את זה כמו סלט, כמו קונטורנו. כשאנחנו אוכלים את זה בבתים שלנו, אנחנו שמים את זה על קרוסטינו, אנחנו קולים בתנור לחם הכי פשוט שיש, לחם פועלים לבן. מגרדים אותו אחר כך עם קצת שום ושמן זית, ועליו אנחנו שמים 2 כפות, נאמר, של הסלט, סלט פול ירוק הזה. בטוסקנה אנחנו קוראים לזה בצ'לי. באיטלקית קוראים לזה פאבה. איך שלא תקראו לזה, זה נורא נורא טעים, נורא נורא אביבי. והייתה לנו שמנת, והייתה לנו מוצרלה. לא נחסיר גם את הקפרינו. הקפרינו, גבינת עיזים טרייה, שעושה לנו עכשיו פלאים, אנחנו משטחים אותה לאגוזים. סלט, נורא נורא פשוט, מאוד מיוחד. מה יש לנו? סיקיו הוא ירק מר, טיפה מר. אני מאוד אוהבת את המרירות שלו, אבל כמובן זה מאוד אישי. מה שמוסיף לו לכוח מאוד מאוד טוב, וגם הטעם מאוד מאוד מעודן, זה הכפיות האלה שאני הולכת לשים עכשיו של הרק.
פינת העיזים הטריה שלי. שיק שיק, נכון, אבל לא באמת אנחנו לא באמת מביאים כוסות זכוכית ליין. אז את זה בכוסות נייר, על הסלוטה. מתחיל לטפטף, גם זה סוג של פרימוורה. מתחיל לטפטף, עשינו יופי של פיקניק. תהנו, גם בלי צידנית, תהנו, תבואו לעשות איתנו פיקניקים. אפילו הפעמונים של הכנסייה מסכימים למשהו. אריבדרצ'י.